טוב, תקשיבו. אני הולך לשחק עכשיו פיפה. אם אני מנצח, אתם חייבים להירשם כמנוי ולתת לייק. עשינו עסקה? סבבה. אני מעכשיו אתחבר לפיפה ואני חוזר לכם. טוב, נכנסתי לפיפה שלי. יש לי פיפה 25. תקשיבו, אני הולך לשחק. אני אחזור לכם מתי שאני מתחיל את המשחק. ואז באמצע אני כאילו יעצור. ובסוף המשחק אני אראה לכם את התוצאה וכל גול אני אראה. סבבה? אני אקח את הקבוצת מיאמי, קבוצה של מסי. טוב, עכשיו אני בוחר קבוצה, אני אבחר את קבוצת מיאמי, אמרתי לכם את זה. אבל נגד נגד ספרד, סבבה? יאללה, חוזר לכם שיסיים המשחק ובואו נראה כמה יהיה. טוב, תקשיבו, דפקתי פה ראש שלי מספרת מטורפת. תקשיבו, אתם חייבים לראות, אני חייב להראות לכם. חכו, הנה. חכו אם אתם לא רואים טוב. חצי מספרת. ראיתם? מטורף, טוב. חברים, ניצחתי אותם 3-0 את ספרד. חכו, אתם רואים? אוקיי, תקשיבו, מי שאוהב חיפה שישים עוקב, ומי שאוהב בית"ר שישים לייק. טוב, נתראה בסרטון הבא ותכתבו לי בתגובות מה אתם רוצים שאני אעשה, איזה עוד סרטונים נגיד.